מה, מה תהליך העבודה? מה את מקבלת, נגיד, מדיסני או, או מסדרה? מה שולחים לך? את הסרט. תסריט? את, את, את הסרט עצמו? את הסרט עצמו, כן. כמל, כמה זמן לפני? נגיד, הסרט עולה עוד... מה, שנה לפני? חודשיים לא, לפני? כי את צריכה הרבה זמן? לא, זה שנה לפני. כמה זמן פתאום. את צריכה? את צריכה, יש לך הרבה עבודה. כן. אז כמה זמן נתנו לך לפני לעשות את כל ה... כי זה, זה אני, עולה? זה אני, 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 אני הייתי קובעת כמה זמן אני צריכה, אבל לא, אתה מדבר על שנה דבר, מה פתאום? נניח הייתי יושבת... שבועיים. שבועיים? היית מתרגמת סמרת שלם? כן. תרגום של כל הטקסט, כולל השירים? כן. את מב... וואי, זה נשמע לי מדהים. שבועיים? אולי שלושה. אולי שלושה. אני חשבתי שבל... <laughs> <שלושה. laughs> להגיד לי, חודשים. לא, לא, לא. תקשיבי, יש לך את זה ב... זה... וואי, זה מדהים. שלושה שבועות ויש לך סרט שלם? כן. רק לשבת ולתרגם את כל השעה וחצי? כן. ו... תראה, שירים, <coughs> יש נניח בכל סרט בערך שישה שירים. זה קשה, לא? כן. <coughs> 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 עכשיו, רגע, את מקבלת את הסרט עצמו, את הסרט, ואת הסריט? את הסרט, כן, ודאי. ואת יושבת, כותבת תרגום אני, בצד, או דף אחר? אני כותבת, כותבת, מנסה, מסתכלת איך זה יוצא, מתנועות השפתיים. אז זה מלא קדימה, לא... אחורה, כן, כן, זה כן. קדימה אחורה העצירה. כן, כן, כן. זה קדימה אחורה העצירה. זה לא נראה לי כל כך טוב, אז אני שוב הולכת משנה. זה, זאת הרבה עבודה, זאת עבודה די קשה, אבל אהבתי אותה, אה, אה, את העבודה הזאת.